בריחים הבואים בשם השם, רואים את ההתרגשות שלכם, את החיוך, את השמחה. איזה יופי מחיאות כפיים, 72, חבר'ה, 72% מחיאות כפיים, איפה חבר'ה? אוי חזי, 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 בונאי חביבה, אוהבתי, זוירו צחו, זוירו צחו כל היום, אם אדם יאיימו עליו שאם הוא יעשה משהו, מקבלים ברכה את הגויים הצדיקים, הגויים הצדיק רמות חשבוימה, איידלשטיין שליטה, הגויים הצדיק רב יומים פילקל שליטה, הגויים הצדיק רב דוד בצרי שליטה, הגויים הצדיק רב ארם טויפ. גיוס ובעיון רוצים אנחנו לברך שהקדוש ברוך הוא יעזור שכל אחד ואחד מהתלמידים יצליחו ויגדלו בתורה ויראת שמיים. אין לנו מילים לתאר את המיילה הגדולה, את האסקנציות של שם שמיים, קרן שם שמיים. אשריכם אתם חלקכם. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. עם השמיר הסלושי שלכם יש לנו סיכוי גדול שהקדוש ברוך הוא יפתח שערי שמיים לתפילותינו. וידע ביניכם אהבה ואחווה, שלום ורעות. אנו מקבלים את הגויין הצדיק ראש הישיבה מאוד, ראש הישיבה כמושיל אליר שליטה, ושטרח להגיע כולם יחד לקבל אותו בברכה. מוירה ורבו ישראל, אש, אש, חיה ותפקידכם. שזהיר בשמירת הלושן, כיוון שכל הזמן הוא צריך לחשוב מה שאני אגיד לה עכשיו זה כן לושן הולם, לא לושן הולם. יש לו גם עוד דבר, לקיים את השביסי השם לנגדי תומית, שכל בחור וכל אחד שלומד באמת יצליח מאוד בכל דבר ברוחניס ובגשמיס. שמעתי ששלם יהודה לכניץ גם כן עוזר מאוד מאוד, והקדוש ברוך הוא ייתן לו כוח לעשות כל הדברים הטובים שהוא עושה כל הזמן, והוא רק רוצה לעזור לכל אחד ואחד שיהיה לו, הקדוש ברוך הוא ייתן לו את החתימצה לעזור לכל אחד ואחד. שאי ברוך ומעש השם, שיהיה בסעדכם כל זמן ועידון, להמשיך, להסקדש ולהתואר בשמיר הסלושן. הדבר הגדול הזה, זה יביא לנו, ימהר לנו, ונזכה לביאס אוירו שמושך צדקני. Wir חיים בחסד, בעין האלוקים באודום, in dort kennen zusammen Digme für ein Kirchweirem. והנה הדרמה והמתח. מוריי ורבותיי, יושבים פה על הבמה רבני בית הדין של משמרת השלוים, שהם ביחד יכריעו. הרבנים יכריעו, האם יש פה שתי קבוצות, הרבנים יכריעו. אבל כל אחד ואחד לדעת את זה, כמו שידוע הרזב"ש של המשלם רביעי בהקדומה, שמי שלא לומד הלכות שבת, אז הוא ודאי נכשל בזה. כל שכן וכל שכן בשמירת הסלושן, ודאי שאדם כל הזמן מדבר, זה ודאי שהוא ודאי נכשל בזה, זה ודאי חובה על כל אחד ואחד לדעת את ההלכות, להיות שותף. בחילי רועדו אנחנו מקבלים בברכה את הגויין הגודל ומייצבים ומשתילה שברח יומי מליה ממלך תויסיש תויסוף בבוידה בודו. הלילה זה לילה אור גדול למעלה, אין לך מושג מה הולך בחפץ חיים נמצא כאן. שוי מי ביב איל שוי נוי שוי מי מיצו שוי, שוי מי מיצו צא מפה מיד! צא מפה, קח את
את הילד, קח את התיק, ותמצא את עצמך מאחורי הדלת. כן, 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 זה מה שאתה עשית. זה מה שלשון הרע עושה. אתה רק אומר לזה ולשני ולשלישי, אבל הכל עושה לאן שהוא רוצה. הגיע אייס דוידים, שאי שור עם ראשיכם, ויבוא החתן היקר שזכה, הלו הוא הרב אליהו צבי דושינסקי. הרב אליהו, יאללה ביובוי, יאללה ביובוי אליהו, יאללה שימונה בימיו שמחה בבניין שולן ובן פרגמית שמחה בבניין שולן שוי בית תמיד שמחה בבניין שולן שמחה בבניין שולן שוי